אסף נימני, קודם כל, אפשר להיות מרוצים מתוצאה כזאת? לא, האמת שלא. אני חושב שקטמון היום במחצית הראשונה הייתה צריכה לסיים את הסיפור. ואנחנו יכולים לבוא בטענות רק לעצמנו. לצערי, התוצאה לא מספקת ולא מה שתכננתי. זהו. מה ההבדל בין המחצית הראשונה למחצית השנייה? אני מהצד ראיתי מחצית שנייה שיש קבוצה אחת על המגרש וזה הפועל קטמון, למרות שקיבלתם את השער במחצית השנייה. תראה, מי שראה את קטמון ועקב אחרי קטמון השנה, ראה שקטמון מביאה לעצמה את הצרות. ואם זה היה בנשר, אם זה היה מול הרצליה, ואם זה גם היום, בהכרה שאנחנו צריכים לגמור ולסיים את הדברים, אנחנו לא עושים את זה, לצערי הרב, וזה בא לנו ביוקר אחר כך, ואז העבודה יותר קשה. עוד הפעם, אתה ראית את המחצית הראשונה, שלושה, ארבעה מצבים ודאיים של זה, זה לא מצב לגול, זה גול, זה נטו גול, זה קו, זה שנייה שאשר לוקח, אבל בסדר, זה חלק מהכדורגל, זה גם מה שיפה בדברים, לכאן ולכאן, יום אחד אתה בצד הזה, יום אחד אתה בצד הזה. אנחנו כבר תקופה נמצאים בצד הלא טוב, לא בצד המסיים שצריך לסיים, ונקווה שהימים הטובים יגיעו. אסף, מה לוקחים ממשחק הזה? את הטעויות שיפוט, עד מתי אני שואל. אני באמת, אני לא נוהג לבוא לשופטים, אבל יש לי הרגשה פה ששופטים באים לטדי ורוצים לקטוף כותרות. אני חושב שאיגוד השופטים צריך להגיע לכאן ולראות את הצוגת שיפוט, כי אני לא נוטה לדבר. אם זה היה לגבי ההרחקה שלי, ואם זה היה לגבי השיפוט בהרצליה שראיתי, והשיפוט, אי אפשר כבר להתעלם מזה. לפעמים אתה אומר, אתה יודע, אתה לא צריך להתעסק בשופטים, אבל יש, תראה, אתה מכין את עצמך כל השבוע למשחק, אתה עובד כל כך קשה. ובא לך שופט שרוצה לקחת את המשחק לידיים ומחליט שהוא רוצה להיות הגיבור של המשחק, ואתה רואה את זה בליגה א', אתה רואה את זה בליגה לאומית, אתה רואה את זה בליגה טל. שכבר הגיע היום שאנשים כבר צריכים לתת את ה... צריך לתת תשובה לדברים האלה, כי זה כבר, אני מרגיש שזה כבר הופך להיות בלתי נסבל. אסף, תרשה לי בבקשה להסתכל גם על השבועיים אחורה, גם על המשחק היום וגם על המשחק בשבוע הבא. סריה של ארבעה משחקים, כולם נגד קבוצות צמרת, בינתיים אתה עם נקודה בלבד. תראה, אני לא מסתכל עכשיו על הנושא הזה של קבוצות צמרת, קבוצות... אני מסתכל על הקבוצה שלי. כרגע, במצב הנוכחי, אין ספק שלא רצינו, לא השגנו את מלוא הנקודות שתכננו. זה המצב כרגע. צריך להמשיך לעבוד קשה, צריך להמשיך להעמיד. אני עוד לא מתחיל לדבר על הנושא של העלייה וכל, זה ממש לא רלוונטי כרגע. צריך להתרכז ממשחק למשחק. סיימנו מגדל העמק, יש לנו ביום שבת את דליה, ואנחנו ממשיכים הלאה. שאלה לסיום, אבירם ברוכיאן. אחד השחקנים היותר גדולים שנחתו בקטמון, איך אתה מתרשם ממנו עד עכשיו? אבירם ברוכיאן, אחד השחקנים היותר גדולים שנחתו בליגה א', בואו נתחיל לתקן את זה. אני לא זוכר, בתקופה שאני עוד אוהב ואוהד כדורגל, לא מאמן כדורגל, שחקן בסדר גודל של אבירם יורד לליגה א', אולי הכי קרוב לזה זה אלי אוחנה שבא ממכלן לליגה לאומית. תראה, אבירם נותן לנו המון, ואתה רואה את המנהיגות, אתה רואה את ההתחברות שלו. אבל עדיין, אנחנו קבוצה, אנחנו קטמון, יש לנו הרבה מאוד עבודה עם אבירם ביחד. להמשיך הלאה. אסף נימני, שנייה, הרבה, הרבה הרבה מאוד הצלחה בהמשך. תודה רבה, אמן, לכולם. בני סימן טוב, אתם מרוצים אחרי תיקו בקטמון ונקודה להמשך? אני אישית ממש מאוכזב לאור מה שהתפתח במגרש. איבדנו פה שתי נקודות ממש יקרות להמשך הדרך ולרצף שעשינו עד עכשיו. אבל תיקו, אני שמח וגאה בחברים שלי לקבוצה, פנים קדימה, יום שישי הרצליה. בהתחשב למחצית השנייה, שמגדל העמק די קרטעה וקטמון באמת השתלטה על המשחק, אפשר לראות איזושהי נקודת אור בנקודה הבודדת הזאת? כן, אני מסכים איתך, הם שלטו בכדור, אבל רחוק מהשאר שלנו. הם לא הגיעו לאיזה מצב, היה להם רק כדור קרן או שתיים שמג'די יצא וקלט הכדור. אפילו הגול שלהם זה לא היה במצב... כדור רוחב שבטעות נכנס מהקרוב, הם החזיקו בכדור, אבל בלי להם על השאר שלנו. נתון מאוד מאוד, מאוד מאוד מעניין, לא קשור למשחק, בני. אתה משחק בלם בחלק האחורי, ואתה מלך השערים של הקבוצה. זה מעיד משהו, לא? לא, האמת לא. יש לי בסך הכל ארבעה שערים שזה בונוס בשבילי. אני בלם, כן. עזרתי לקבוצה לנצח, שזה יותר משמח, אבל שני פנדלים... לא רציני. אני בשבילי זה בונוס שמח הכי בעולם, אבל מחתיים אופק כבר יעקוף אותי. ביום שישי הפועל הרצליה, תמיד המפגש מול הפועל הרצליה הוא מפגש חשוב מאוד למגדל העמק, מפגש צמרת יש לציין. איך מתכוננים למשחק הזה? בעיקרון אני סומך על הצוות המקצועי שלנו שיכין אותנו הכי טוב שיש.
היום ננוח, מחר נבוא כבר לאימון. כן, יש חודש, כל החודש, גם כולל משחק אבי ונשר והרצליה, זה כל הצמרת, מי שרוצה ושואף להיות בצמרת נפגש. אני מקווה שנשיג 3 נקודות. בני סימן טוב, שחקנה של מגדל העמק וקפטן הקבוצה, שיהיה בהצלחה בהמשך. תודה רבה לכם, תודה.